אז היי לכולם, שלום מעיין, שלום ארז. היי, איזה כיף לארח אותך כאן בפודקאסט הזה, שנקרא Story 555. אני אתן לך את הכללים, יש לנו 555, 5 דקות 55, כדי שהצופים יתעניינו בסיפור שלנו, וזה כמובן בקונטקסט של טיולים, אבל לא רק, הטיול כאן, סיפור הטיול כאן הוא, יש מאחוריו סיפור אישי מאוד מעניין. ואני הייתי מרואיין בפעם הקודמת, וזה הולך בצורה כזאת שהמרואיין הופך להיות מראיין, וצריך לבחור מי יהיה איתו האורח של הפודקאסט, ואני כל כך שמח שהסכמת להיענות להיות כאן. אז קודם כל שאלה, מי אתה מעיין? קודם כל תודה, זה כבוד בשבילי להיות האורח שלך ארז. אה, אז מי אני? אני מעיין, אני מכפר אדומים. אני אתחיל מקצת פרטים יותר טכניים, אני בן 26. אני מתעסק היום, אני לומד היום אימון אישי, מתחיל בשנה הקרובה לימודים באקדמיה, שהכיוון הוא עולמות העבודה עם אנשים. אה, בגדול בעבר התעסקתי ביזמות בעיקר בעולמות הנדל"ן וגיוסי הון. אני גם מרצה היום. בעבר יותר רחוק התעסקתי בערבית, בעיקר בצבא וכקצין בקבע גם. זהו, בלי קשר אני גם שותף בעסק של סאס, וזה נראה לי קצת הפרטים הטכניים, היותר משעממים אני אקרא לזה מבחינתי, באמת הרבה יותר משעממים נראה לי ממה שנדבר. כן. כי אתה לא איש רגיל מעיין, מה... אז נראה לי לשאלה של מי אני במהות, אני מקווה שנענה עליה דווקא דרך הפודקאסט, כי באמת מה שאמרתי עד עכשיו בעיניי הוא לא מאוד, חלקו לפחות לא מאוד מהותי, ובוא נצלול כן. לזה. כן, אז רק להגיד שאתה ואני נפגשנו לפני כמה שנים. אני הדרכתי טיול, נקרא לזה טיול צעירים, זה הילדים שלי והמעגלי חברים שלהם בנחל פרת. וסיימנו את הטיול בבית שגדלת בו, הבית של הוריך, אני מכיר את אמא שלך הרבה שנים גם כן, בכפר אדומים. והיא אמרה לי, תשמע, אולי החבר'ה הצעירים ירצו להכיר את הבן שלי מעיין. ואני אמרתי לה, קדימה שיבוא, ואתה נכנסת. וישר אנחנו כולנו ישבנו שם בחוץ בגינה שלכם, והסתכלנו עליך והבנו שאתה לא איש רגיל. אז במה אתה לא רגיל? לא יודע אם יש מישהו רגיל, רגיל ביחס למה, אבל אני חושב שהחלק הכי ניכר באי רגילות שלי הוא בפן הפיזי בעיקר, לפחות החלק שהכי נראה לעין זה שאני עם שיתוק מוחין, מגבלה שהיא מולדת, מגבלה נוירולוגית שנולדתי איתה, כן, אני הולך עם קביים בגדול, אז זה נראה לי עונה ככה על השאלה, לפחות על חלקה. נכון, וזה תפס את העין, ואני זוכר שאתה נכנסת ושאלת, עשית כזה, אתה יודע, כמו מנחה קבוצות ותיק, ואתה יודע, אתה בן 20 ומשהו, כן? אה, אה, שואל אותם על קשיים שהיו להם בחיים, וכל אחד שם, אתה יודע, אמר איזשהו קושי. נכון. ואתה בסוף דיברת על עצמך. אני אספר כאן שיש לך שיתוק מוחין מילדות, נכון? אני צודק? מהמם. כן. ועל קשיים שעברת, ואתה יודע, ילדות מלידה. סליחה, מלידה. ואתה יודע, אנחנו בפודקאסט שמדבר על טיולים, כן. והדבר המדהים הוא שבן אדם עם שיתוק מוחין, שהולך עם קביים, טיפס את הר הקלימנג'ארו, ועשה עוד כמה אתגרים שאנשים רגילים אפילו לא חולמים לעשות. ואני מצאתי בסיפור שלך המון השראה. ואני חושב, זאת אומרת, זאת הסיבה שרציתי שאנשים גם יכירו אותך. ודרך הפודקאסט הזה יחוו את אותה השראה שגם אני וגם אותם צעירים שישבנו אז במעגל והקשבנו לך, חווינו אז.
אז אתה יודע, יש לנו עכשיו כזה חצי דקה עד שיתחיל הפודקאסט המורחב. כן, יש משהו שאתה רוצה להגיד לאנשים שישארו איתנו? שיהיו מוכנים להפתעות. אני יכול להגיד בכמה שניות מלבד להגיע בוא נגיע עם סקרנות, כן. יופי. Anaingia kwa neema, kwa neema, wanaingia kwa neema, kwa neema, anaingia kwa neema, Kwa neema jamaa anaingia kwa neema. kwa neema, anaingia kwa neema, anaingia kwa neema.